Woo!
אבא ואמא, אומי, אומי, זה אומי ואמי. שמע בני מוסר וביכו, ואל תיטוי, שטוי רסי מכו. שמש וזורח השמש,
מאמינים שיבוא צדיק אחר ויפנס לקוימון. אבל יש צדיקים שבפטירות מרגישים שיש כאן סיבוק, יש כאן סוג של צדיק שאין תמורו זוהי, סוג של צדיק ששייך לדורות קרובים. כל שזילות וצדיקים, הורינו ראש האישי להסתלם.
שיניים לחבר, יש לי משקיעים חולות. אני יש לי משקיעים חולות. חולות לוקחים ילדים, חלב עובד לחלות, חלב גדל, חלב מחזדל, לפעמים חיוך טוב, זה יותר מגדל. אבל היום אני אגיד לך, ילדים שלי, תתחזקו,
היום משתמשים הרבה עובי עובי, רכב ישראל, עובי עובי. אני תמיד מפחד להגיד את הפסוק הזה. למה? ודאי שמי שאומר את זה, אנשים גדולים, הם עדיין מרגישים את זה. אבל הציבור, אינני יודע מה פוש עובי עובי. אנחנו חיים בעיקר סדר משיחה. שהמילה עובי לצערנו כבר לא אומר הרבה. מקווה סדר משיחה חוץ ביאסקה, בן קום בעובי, בן מנה ולובי, בס ואימו. לפעמים חס ושולם הבן הולך בדרך לא טובה, עושה עגמת נפש לאבא שלו, לפעמים הפוך, הוא חושב שהוא יותר חרדי מאבא שלו, יותר צדיק מאבא שלו, אף שלא מבין כלום, הוא יודע את האמת, את השקופה הנכונה. אז התואר עובי כבר לא אומר הרבה, אבל יש עוד עניין בעובי. רש"י אומר, ושיננתם לבונכו, אלו תלמידכו. שהתלמידים נקראים בונים, זה ראינו אצל הראש ישיב. בני הנביא, בונים אתם לשם. הוא הרגיש כל תלמיד ממש, מי שאכפת לו הכבוד של התלמיד, לשבח את התלמיד. שלא אפילו הבנתי עד כדי כך. אבל רש"י ממשיך ואומר, זה ספרי, ומניין שאף הרב קרוי אב, שנאמר עובי עובי, ומניין שאף האב קרוי רב, שנאמר עובי עובי. מה פירוש אם אתה נמנה
תלמיד נקרא בן, אז בן לרב נקרא. מתחיל פסוק חדש. התשובה היא, לפעמים התלמיד לא יודע שהוא תלמיד בכלל, אין לו קשר עם הרב, אין לו שייכס, לפעמים הוא דיבר איתו בכלל, אבל הרב, למרות שהוא לא דיבר איתו, הוא אבא שלו, כי הוא חושב עליו, כי הוא משפיע עליו, בדמות שלו, הוא מתפלל עליו, כפי שהוא ידע אפילו מזה. בזמן אליהו הנביא, לא כולם ידעו כמה אליהו דואג לכולם. היו כאלה שהיו נגד אליהו הנביא. היו יחידים, אלישו, כמה בני הנביאים, שידעו מי זה אליהו הנביא. ואלישו מצייק, אומר, אובי, אובי רחם ישראל, כמובן אובי, לא רק עליי. אתה אובי של כל ישראל, למרות שהם מכורים לא מרגישים של תלמידים שלך. אבל זה אב אמיתי. אב אמיתי זה שהוא אבא גם שהתלמיד לא יודע שהוא בן שלו. וזה היה ראש ישיבה. כל בחור, כל אחד, אפילו מישהו דיבר איתו, הוא הרגיש שהוא אבא, הוא משפיע עליו, הוא פלל עליו. כמה אנחנו עכשיו חסר לנו, אבל כמה צריכים מקום הסתוי, כמה כל בני הישיבה הקדוי שצריכים להכיר תויבו, איי, הוא עכשיו שומע, הוא נמצא כרד ברי, נמצא לידינו, וכמה הוא ישמח, מה היינו יכולים לראות שהוא מחייך, שהוא שומע שכל בני הישיבה עושים חיזו, עושים חיזו בטויו, כל אחד ייקח על עצמו איזה מסכת, לגמור, כל אחד כמה שהוא יכול, יהיה נשמע שרם רבינו ובריה, כל אחד עושה חיזו בירת שומעים, חיזו באמונה, אוי כמה שדיבר על אמונה, אמונה טבעית. אצל בי הכל היה טבעי. פשטס. חיזו בבנותו לחווי אלוהי. אני לא יודע אם אני מותר להגיד, אני מדדת עצמי. לא דיברתי עם הראש ישיבס. אבל אולי זה יהיה כמה קבולה, נחליט. הרי אפשר הולך בין הזמנים. אולי לקראת בשבוע הבא שישיבה. שיבואו כולם, יעשו כאן סדר, יבואו בבוקר ובצהריים, ימידו 5-6 שעות ברציפוס, אחרי זה סתובי הספיידים, אבל שיהיה לימוד, לילו נשמוסו, איזה שמחה יהיה לו, ומגיע לו השמחה הזאת. איי רבינו רבי כושר, אולי תמידה צחל, קשה להיפרד, קשה להיפרד. איי, אבל מה אפשר עכשיו לעשות יותר? איי, תהיה בניצי יושב. רבי סי, הרבנית שתחיה, אמרה לי היום בבוקר, פרקל זן המסר בניצי יושב, פרר פורדנד ראש השיבה, הוא יודע את עבודה ימרה. הוא יודע, רק הוא יודע איך להיות בניצי יושב. מי שבחייו היה בניצי יושב, ראה תביא את הטוב בכל אחד, ראה את החיובי בכל אחד, היא אמרה, מי כמוהו שידע להיות בן מציאו אישר? אז ודאי שהקדוש ברוך הוא ישמע לקולו, הוא יהיה בן מציאו אישר על כולנו, על כל המשפחה, על הרבנית שתחיה, על כל הגדולים הגדולים והצדיקים, על כל הנכדים, כמו שהזכירו בפרט, על מוישה שתיפה, כמה הוא מבשר, כל גופו עם נפשו, כזה עם סירוס, הסבא, עוד הנכדים. זה מוסרס כאלה שצריכים לכבד. ברי, אנחנו לא נפרדים. הצדיק תמיד נמצא איתנו, אנחנו מקווים שאתה תהיה איתנו, הרוח שלך יהיה איתנו. אולי נכנס לראות מעין אווירה של עמיד עשרי ושכנסת בישיבה. אווירה של הישראל ממוס, אווירה של הגוצקייט, אווירה של עיר השומיים, תמשיך הלאה בעזר השם. תתפלל עלינו ועל כל בני התרא, כל כלל ישראל, כשנזכה לגולו שלמה. איי, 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 קיימון לבסם מקדוש מבעירו ביומנו. לא נצטרך עוד שני תשעים, אבל מספיק עכשיו תשעים של היום מספיק. ונזכה כבר לגולו שלמה. חברי דיו יפאו ולא יוכלו את אבא.
אותו אל הכאב מאוד. אי כתובה גימורה במועד קודם, אי כנוך נפשי ורב זירה. אז כתוב כמה הספדים כתוב שם, אוי נולו רכס, כי עובדו כליכם דוסו. רכס, העיר של רב זירה אומרת, אוי לא, כי עובדו כליכם דוסו. אי כלל ישראל צועק, חמדת ישראל, אבל רכס, הבחיה שלה זה אחרת, עובדו כליכם דוסו. אי, כלל ישראל צועק על הראשי ועל הרב לבריה, חמדת ישראל. אנחנו מרגישים חמדו זו, זה החמד שלנו. אי מנאי שהוא הכסר שלנו, הוא הרב שלנו, אבל הוא החמד שלנו. כמה כמה כל כך אוהבים אותו, וכל זה כי כמה הוא אהב את כל אחד. אי עובדו כלי חמדו זו, אי זה האוי הראשון, אבל יש פה עוד אוי. כל מי שדרך פה במסמדרש וגם בירושלים, אי יכול להגיד אבל יוחיד אסילוך, כל השיר קוימו, כל הצור זה של רוחניה, של כל אחד ואחד מאיתנו, זה דרך הרב ולבריה. כל המושגים שיש לנו פה, זה הכל מהרב ולבריה. אי, הוא היה רב, כבר הזכירו, אבל הוא היה רב על שיביסי. כמה הוא דיבר על שיביסי, השם לרבי זומי. אבל הוא היה רבש, וכשראו אותו ראו שיביסי בחוש. אי, לפני שנה הוא אמר, בביטוי כלאחר יד, הוא אמר, כשאני הולך תמיד, אני רואה מול העיניים את הקודש ברוך הוא. וכולם ראו את זה, הוא היה רבש שיביסי. אי, רבש שיביסי. אי, הוא היה רבש תפילה. אי ראו בחוש אחד שעומד לפני השם, ראו את המוינה מואס, מוינה מואס כפשוטוי, ראו מה זה תחנונים, מה זה תחנונים. אי וראו ביוסר דשוח אז קודם התפילה. אי פה קיבלו מושגים אחרים על תפילה. אי, וככה גם בתירה. אי, אני הוא היה רב בפשט. אבא זה חדר ברוך אמר, הוא אמר את זה ברבים, ופשוט מישהו היה רוצה שיגידו את זה פה. הוא אמר שהוא מרגיש שהרב שלו בפשט זה מורה עם ובר ינצל. הוא היה רב של כולם בפשט. הוא נימד איך לראות מה שכתוב. אי, הוא לימד גם שאין הבדל בדבור קודל לדבור קודל. לא היה את לו דבר קטן, כל האורי. אז זה כמו איזה שוב עבוב. אי, הוא לימד אותנו גם איך מסתכלים, איך מסתכלים על תרס ששומעים מרבו עשינו. איך היחס, איך ההספטוס לזה. אי, את השירוקי בו בתרס. את הקפודה על ישרת הסבורה, אי קיבלו מהרב לבריה. אי מוסוקים אחרים, אי הוא כמו שהזכירו, היה רב באמונה. כל השיחות שלו בפרט בשנים האחרונות, זה היה אמונה, כמו שכתוב עליו רוב יצחוק, ויקרו בשם השם, וכתוב ברמב"ם שהם דיברו על אמונה. אי זה לא רק שדיברו על אמון, ראו בחוש את הצדיק באמונו שיחיה. אי רב בכל דבר, בשיביסי, בתפילה, בתירה, באמונה. אי אבל ביועסר, ביועסר.
חסר, הוא היה רב, איך נראה בן אדם. אנחנו נוכל להגיד שזכינו לראות אודום. אבל פה אני רוצה להקריא, איך שאחרי מהסן פרובס מגדיר חוסית, וזה נראה כאילו כמו שהוא ממש. הוא כתב את זה עבורנו הרב בבריה, כך הוא כותב. החוסית, אי צלוס ומפי ואיפוי וליבוי, ליבוי מוחות מאוית, ונפו את שפיילות מאוית. איננו נויתר, נוי מסבר בגנוס, ולוי מדבר באודום. אי, מישהו פעם שמע מרב אריה איזה מילה על מישהו? לא אם מספר בגנוס ולא מדבר באודום. מיושב, מוידה, אם ישחק לא ירבה, אם יכעס, לא יזקצף. חוכמו סוירה, חוכמו סוירדוי לו, הידידו סוירזכו. בהפטרה של תשבוב כתוב בנובי, כל יום אמר השם צבוקוינס יזבויננו
וקירו למקויננויס בסבוינו, ולח החומו ישילחו בסבוינו, וסמהלו וסינו וסיסנו לינו כינאי, וסעירנו עינינו דימות, ואחפינו יסלומוהים. כי אולו מובס בחלו עינינו, בו מארמו אינויסינו. הנובי אומר שביס המקדוש נחשב לכלל ישראל כמו חלון וכמו ארמון. הביס המקדוש היה החלון של השואס השכינה, השכינה הקדושו, מצא מנוח בכלל ישראל דרך הביס המקדוש. והביס המקדוש היה הארמון של המלך. המלך השם צבוקויס ישב בארמון שלו בירושלים, והיטיב לכולם והגן על כולם. מורינו ראש הישיבה היה בשבילנו חלון של השואס השכינה, והיה בשבילנו ארמון שהמלך ישב בתוכו, מלכי רבונו. שלנו ישב, הוא היה בשבילנו ארמון. המסיגס ישורים כותב שהתלמיד חוכם הוא כמקדוש וכמזבח ממש, מפני שהשכינה שוירו עולו כמו שאויסו שוירו במקדוש. ראינו את זה בראש נשים לבעיני בוסו מושג של תלמיד חוכם, הרי הוא כמקדוש. ואיך מגיעים לזה? כתוב במסילס ישורים, מביא את הברייסה של רב פנחס בן יאיר, תוירו מביאו לידי זהירוס, תוירו מביאו לידי זהירוס וזריזוס ונקיוס ופרישוס וטיילה וחסידוס וירסחי את יירה עד קדושה. המסילס ישורים בנה את הספר שלו על הברייסה של רב פנחס בן יאיר, איך בכוח התוירו אפשר להגיע עד לרוח הקודש. זכינו להיות במחיצה של יהודי שאיננו רום ולא יזור, איך בכוח התוירו עולים ומגיעים עד לפרקים האחרונים של מסילס ישורים. אנחנו נמצאים בימים של הבאילוס הלכו בביס המקדוש. הקדימו לנו את התשבות. איי, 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 איי. כתוב בחזר שכשהכלל ישראל היו על מרויס בובל, כשירמיה הנובי פרש מהם, גרו כולם בבחייה. עמד ירמיה הנובי ואמר, מיד אני אולי שומיים ואורץ. אינו בחיסם, בחיו אחס, עד שאתם ירושלים לא יהיסם גוידים. כל זמן שהחיצם קיים, עם חיו אחס, אפשר להחזיק את הקיים. הרוששים ועוזב אותנו עכשיו, אבל הישיבה קיימת, הקירות קיימים, הציבור קיים. כל זמן שהחיצן קיים, במחיו אחס אפשר לשמר. הרוששים היה כולו אליה. כמה דמעות הוריד עלינו, וכמה דמעות נשפכים מהציבור עכשיו. רק עכשיו רואים כמה שכל אחד היה קשור אליו. המחיה זה אלו. אנחנו צריכים להתפלל לקדוש ברוך הוא, שזה יחזק את הבניין הזה. שהמייס הקודו אל מהקודש הזה ימשיך במסקוטוי עם הצור האמיתית של תוירו שמביא לכל המיילס עד רוח הקודש. הראש השיב מצד האימא שלו הוא נכד של רבי יונס עיניי בשיץ. רבי יונס עיניי בשיץ ויארויס דבש כותב שעיקר המיילה של הספט זה התשובה. כשעושים תשובה בשעס ההספט, אז יש כוח לצדיק להמשיך להשביע. יש פה ישראל רוס גדוי לו,
לא מה שהרמב"ן כותב, אם תאירו, אם תאירו עשיו או עד של תחבוץ, שיש לאדם מסעיר ערוץ, צריך לאחל את זה על איזה חיפץ, שיהיה לזה קיום. וסביגדוש זה מוקים של שלימוס בתוירו, וזה מוקים של שלימוס של אבוידו, של תפילה. אצל הראש השיב וראינו את התוירו ואת התפילו, ולכן אנחנו יכולים להתחזק, כל אחד במה שהוא מרגיש הוא יכול לעשות איזה חפץ. הייתה פעם טרגדיה, הראש השיב ושמע את זה לפני התפילה, אחרים לא שמעו, אבל מי שמע ליד הראש השיב לפני 18, הבין שקרה משהו, איך הבינו? כיוון שכשראש השיבה אמר צור ישראל קומו בעזרת ישראל, ראש השיבה פרץ בבכי. אנחנו עומדים פה היום, ואנחנו מתפללים ומקשיבים לקדוש ברוך הוא. צור ישראל קומו בעזרת שהמייסים מתפללים על החיים. הראש השיב ימשיך להתפלל למעלה, ואנחנו צריכים להמשיך לעשות את החלק שלנו למטה. עד כמה שמתחזק כל אחד לפי ערכוי, בוודאי שהראש השיב בימי מציאוי שר על הכלל ועל הפרט, ומי לעמור מסדו נצח ומופע שמלוי קמדים אומן כל פונים ונוימר אומן. שמק הדורים עבו כשצדיק עולה
שופו מר ובין הציפוי רדומה, שרב יויסי נחנפי, אמר זיימים של ציפוי רי, היה זב מהם דם, נירי נרועס, אומרים כאן פספס, שופו מר ובין הציפוי רדומה, מפורש בירושלמי, יוי נפשי על זירוסום, פירוש נשפח דובוי על ייחוד השם. אוי רב יויסי, אומר הירושלמי, היה מויסר נפשוי על ייחוד השם, וכינח מפשית רב יויסי, שובו הרי שעזב אותם מעבר זיימים של ציפורים. כמו ששמענו, כמו שזכינו וראינו, הרי רבנו רבאיה, הוא היה מויסר נפש על ייחוד השם תפורך. אין לנו אדם, אינני יודע אם יש לנו עוד אדם, מויסר נפש כל כך, על ייחוד שמו יספורך בוי לא בוי. ועל זה נפלב הירושלמי, שכשאדם עושה נפש, מויסר נפש על ייחוד שמוי, נויפי מרזבי נציפוי רדומה. אם כן יש כאן דמעות ודם מורבים, דמעות של אבוהו אהבה, אי באדם של מויסר נפש על ייחוד שמוי יסבורך. זכינו כאן מאז שכי נתייסד השכונה בו, והישיבה נתיירדה כאן במקומנו, ברשישי והיה עמדנו. כמה גזירות, כמה דינים, הלך וסילק ממנו, בתפילותיו, בדמעותיו, בתחנונים שלו, ובאבוידס אבוידו של התי ובאבוידס תי. ידענו שיש פה עץ, יש לנו מי שמגן על המקום, יש לנו בצל מי שאנחנו סופחים בצילה של הישיבה הקדושה, ומורנו הובינו עד ארץ ראשינו ראש הישיבה. ועכשיו כולנו מלאי דמעות, על הקירות העמודים זבים בדמעות, ודם ואין לנו אלא אוי לבקש ולהתחתן. כמו שהיית כאן באוילום משמש לפני המורים, וידע כל אחד ואחד שיכול להיכנס לראש השיבה לשטוח את דאגותיו, והיה מקבל חיזוק ברוכה יותר מזה, לא ימיד לו תוירו, אלא במין בו, הרי ששיבה היה הפקיר את עצמו לתלמידים ולבני התוירו כמדבור. כל מי שנכנס זכה לקבל ממנו את היקר מכל, את הלב הטהור, את התום לב של הרי ששיבה, שהיה מויסה באור עם כולם. וכך היו כל המצרוכים והמתקועים בעיר הזאת. ידענו שיש מי שמתפלל, יש מי שמחזק, יש מי שמעודד, ועומד ומשמש לפני מוהים. אוי רבי, הובינו מורנו, כמו שהיית שליח ציבור כאן בעולם, היי ונסעת את התפילות, הרי מה הוא משמש כאן, כך הוא משמש במוהים, תעלה לפני כיסא הכבוד. אוי, כמה צורס וכמה ישועס שזקוקים, ותלמד זכות על אוילו ותוירו, על כלל ישראל, על הישיב הקדושו כאן נפעת, מחמד עינינו, שהיא בעצם בנושא כולנו זכוכים על שולחנה של
שהקדוש ברוך הוא יחזק אותנו, את המשפחה הכבודה והיקרה, את כל בני הישיבה, את אילו ואחרילו, את עירנו מודיעין, אחוזת לאחר, שנזכה להמשיך בבחינת מסערת צדים דומים אשרי בובו ואחרוב, שכולנו בובו, שנוכל להמשיך להיות אחרוב, ונזכה לתחיית המסים, במהירו ויומנו אמן. כבוד קדושת האדמו"ר מצאנז. לעמו את הבוקר כדוי לב. מי אני? חשיב את זאת לספיל לירושלים. מי אני להכפיל את החשושים? אבו חשבה לי, כל מי שפגש, ראה, היה במחיצתו של ראש השיבה אפילו פעם, הרגיש קרבה, הרגיש את האהבה, הנודקאית, כל כך הרבה, שמרגישים את הקרוב. ידוע הגמרא אומרת, ראש השונה, שכאילו מיזו צדיקים שצריך לזבית אלוקיים. שהאבדות, שהאבדות נוספת. ידוע מה שמקשים, שיש סתירה, במדרש איך הכתוב, גדוי לה מיזו צדיקים. יויסר מסרי בזמת אלוקים. שעבלות החופה של ביס הסדיקים זה יותר גדול מסרי בזמת המקדש. ייתכן שאין סתירה. הגמרא אומרת שעד חוף בית המקדש שרבי יוחנן זכאי, גדול התנאים, פגש את טיטוס הראש מאח שבוי, ואמר לו שיבקש משהו. ביקש ממנו רבי יוחנן זכאי, כמו ידיע, תן לי יבנה וחכמיה, ושלשלת את רבי גמליאל. עומדים פה בסכנה, ירושלים הכבושה, בית המקדש, מקום עבודה, השם מקום ששכינה שורה, מקום שהקהל ובעבדות סבלמי ודכונו. ורבי יוחנן בן זכאי יש לו הזדמנות לבקש משהו. הוא לא חושב בבית המקדש. אמנם הגמרא אומרת, מי שחכום עבורך, ודאי בין השמיים. אבל גם צריך להבין מה הייתה הסברה של רבי יוחנן בן זכאי. ובשביל התנועה, הוא עשב משהו, מה היה הסבורה של רבי יוחנן בן זכאי, שלא מבקש שם, תוותר להם הפעם. תשאיר את בית המקדש. ייתכן, הגמרא אומרת מסכת שבת, כשדוד המלך רצה לבנות את בית המקדש, אמר לו הקדוש ברוך הוא,
טוב לי יום אחד שאתה עוסק בתורה, מאלף קרבונס שעושה את שלום בנכו להקרב. נוער נורס. יום אחד שאתה עוסק בתלמוד, עוסק בתורה, חביב עלי יותר, חשוב לי יותר מבעבודת בית המקדש. אמנם בית המקדש מקום עבודה, מקום שהשכינה שורה. יבון עלינו את בית הבחירה לכפר על כל עוונותינו. בית המקדש מקום של טהרה, של תשובה, של כפרה. מזבח, מייזן, מחפה, מזיח. אבל נחת ריח לקדוש ברוך הוא. השמחה בשמיים, יותר שמחה גדולה בלימוד התורה. חביב ישראל שנתן להם כליכם. אמנם לנו, כבני אדם, אין צד לגרור את זה שיעשה טריף. חשוב לנו מאוד בית המקדש. שנוכל להביא קורבנות, חטאס, ושם תולי, כל הקרבונס שהם לכפרה. אבל בשמיים יש חשבונות אחרים. בשמיים אמר כלפי הקדוש ברוך הוא חביב יותר עסק התורה, זה בייקרס בתורה. רב יוחנן בן זכאי בשעת החול לא חשב על עצמו כלל, אפילו לא על כלל ישראל, הוא חשב על הקדוש ברוך הוא. מהי הדבר החשוב ביותר כרגע לקדוש ברוך הוא? לבוא רק כל הלומם. לקדוש ברוך הוא חשוב ביותר יבנה וחכומיהו. שלשלת דר גמליאל, מתיקי השמיע, מרביצי התוירה, שמלמדם תוירה לישראל, זה חביב לקדוש ברוך הוא יותר מבית המקדש. אפשר. אמנם בשבילנו ללמדך קושי סליקר של צדיקים כשרפת בית הלכנות, כשרפת בית המקדש. בבית המקדש זכינו לכפרת עוונות, לקרב לקדוש ברוך הוא, לקשיב, לקבול את ירושלים. אצל צדיק גם אתם יכולים לקרב לקדוש ברוך הוא. זאת גם כן זוכים לקרבת אלוקים, לסייר בתשיבה. אבל בשמיים אמר, ובאמת הלושן שם במדרש אייכו, ללמדך שם כתוב בלושן, שכלפי הקדוש ברוך הוא, כוש של הקדוש ברוך הוא, שם זה כתוב לא לנו. הגמורה אומרת, הקושי לנו, החורבן בשבילנו, הכאב בשבילנו, זה מיס הצדיק כצייבת בית הלכנו. כלב הקדוש ברוך הוא בשמיים ממעל, כוש צדיק כצדיק עם יויסר מבית הלכנו. הרחוב ובולי יום אחד שאתה עוסק בתור יויסר מאלף קרבונס. כלב הקדוש ברוך הוא החוב הגדול ביותר, הצער הגדול ביותר, כשדוי לתוי רצדיקים, הסתלקם את עולם. ואולי ייתכן עוד, ודאי כל צדיק וצדיק, רואי בן הקדוש ברוך הוא, הדובק בתוי רב, במצווס, יושב בדלת עמותיו, פורש מועל אמר זה, עוסק בתוי רב עבודה, צדיק הזה, כוש אצל ליקר של צדיקים כשרף עד בית הלכנו. אבל יש צדיק שמרביץ תויר אל החיירים, מלמד תויר אל התלמידים,
מקרב יסיסרו אל אביהם שבשמיים. הצדד שמויסר נפשו בשביל תלמידים ושל אהב את התוירה, הדרגה שלו זה מעל בית המקדש. צדיקים כאלה, כושי צליטים, צליטו של צדיקים יויסר מצחפת בית הלכאלו. גודל הכאב מאוד. זה לא רק אבל יחיד לישיבה הקדושה. לעיר התוירה הזאת, אלא כל כלם ישראל. אומר זה שאומר, כשם שאי אפשר לציפור, בלי כנפיים, כך אי אפשר לכלל ישראל, בלי זקנים. אנחנו באים, צריכים לראות את המאור הפנים, את צהל את הפנים, על ראש השיבה אפשר להגיד, משמץ ראש השיבה נסתל כעוזיב התוירה. אור הקדיש שכל אחד ראה על פניו, התהר שהשפיע על כל אחד עצם עלייה, של זיו פניו. אדונו בחיום בציון, מספק בירושלים. ציון רמז על תורה, כמציון תייצי תוירה. אנחנו עכשיו משלבים את הבחיום בציון, ציון המציאנס. ראש השיב שנסתלק עם מספק בירושלים. בבקשתנו היא, רחם ציון וחסים נכויים את ירושלים. רק לשמור כי היום על הרחם. שיתקיים בנו, מי שאומר לו אלו מי די, יום על הצרתנו די. צדיקים אמרו שהצדיק באותם דברים שהוא עסוק בעולם הזה, שמוסר על נפשו עליהם בחיים חיותו, בהם הוא עוסק עוד יותר בעולם הבא, בעולם העליון, במסיף את הדרכייה. שזכות ראש השיבה יעמוד, יתפל שנוכל על עם השם, שצריכים רח נמרים בכל השטחים, בכל המובנים, שמקום הקדוש הזה יתעלה ויפרח תואר חדשו להם לא יתהי בתאי להם ונזכי במהיר שיתהפכו הימים האלה מנחם ציון אבוי לירושלים לסוסן ולצמחה בולי המובץ לנחצח אמור השם אנשים דימום על כל פונה בגיל השליים במהיר ובימינו אמן. צדיק לברוכה. בוין, מאין בוסם כתפוס רוחו, שפרי מעלו לוב, להגיד כי אושור אדינו יצורי ולאב, מבקשים מהציבור ל-26 עכשיו. מסע לוויה יוצאה. סקונס נפושס. לא ללחוץ על המחסומים. להתחיל לצאת החוצה, לצאת החוצה!
חבר'ה קדיש. עד שלא יוצאים, לפנות את המדרגות, לא להתעכב ברחבה. לפנות את המדרגות, לאפשר לציבור לצאת מהבניין, לפנות.